הרגו איזשהו מימד לא מציאותי. ב-2007, בסוף 2007 פנו אליי באמת להשתתף בפרויקט הזה, והמגדלור שאני קיבלתי היה מגדלור על ידי בשם בצירה עם 200 תושבים. ואני כל הזמן חשבתי שאני לא רוצה לבוא ולהנחית את העבודות שלי על האנשים שגרים שם, על קבוצה כל כך מצומצמת של אנשים. ואיך אני יכולה בעצם לייצר איזשהו שיתוף פעולה איתם? פניתי למארגנים ושאלתי אותם אם יש אפשרות שהנשים, או הנשים, בכלל גברים או נשים, שחיים על האי יוכלו להשתתף בפרויקט ולרקום טקסטים על המטבחות. ואז התברר לי גם שבאי הזה נמצאות נשים שהן רוקמות מקצועיות, שהן רוקמות לצבא הנובב. שלחתי להם מראש טקסטים שאספתי מהעיתונות הכתובה והמשודרת. כל הטקסטים האלה הם בעצם מסובים סביב מה שקורה פה מבחינה חברתית ופוליטית. כתבתי את זה על עיפרון, עם עיפרון על המטפחות ושלחתי לאי. כי הכוונה שלי הייתה להגיע לשם ולחבר בין המטפחות שאנשים רקמו לצרכים שאני עשיתי. כלומר, לא היה לי מושג מה יקרה כשאני אגיע לאי, איך העבודות יתגלו בכלל בתוך המגדלור הזה, היו המון המון נעלמים. בסופו של דבר, אני חושבת שהפרויקט הזה הפך להיות כל כך מיוחד וכל כך חד פעמי, בגלל שכל המרכיבים האלה איכשהו הצליחו להתחבר, והפכו להיות משהו שהוא ככה גדול מסך חלקיו. כשאני שלחתי להם את המטפחות, רק ביקשתי שירקמו איך שהן רוצות ויוסיפו מה שהן רוצות, וזה מה שהם עשו. צירופי המקרים האלה, אפילו הלב הקטן הזה שנמצא שם למעלה, זו בעצם מבט ירושלים, לב ירושלים, ורקמה את העבודה הזאת ידה בת 8 והוסיפה לב קטן. אז זה בעיניי, בשבילי זה היה ממש מפעים. שכונה חדשה. זה היה מפעים, כלומר ברמה של גם אפילו עצם הרקמה המאוד מאוד מיומנת שלהם וכל אחת לקחה את זה למקום אחר. וגם המקריות שקרתה, מבלי שבעצם תכננתי אותה. זה היה ממש מפגש שהוא לחלוטין חד פעמי, והוא גם סלל דרך להרבה מאוד אופציות אחרות, אפשרויות אחרות בעתיד של העבודה. גם כל העבודה בנויה סביב איזשהו מהלך של טקסטים שבעצם במקור מי שרואה אותם לא מבין אותם, אלא רואה אותם בסוג של דימוי, ורק אחר כך קורא את הקונטקסט שלהם, שגם אז משפט כמו רציתי לנשק אותה בפעם האחרונה יכול להישמע מאוד פואטי. ורק אחר כך קורא את הקונטקסט הרחב יותר של הציטוט שממנו העבודה הזאת לקוחה, המשפט הזה לקוח שבכלל מדבר על איזושהי סיטואציה מאוד מאוד קשה של אדם פלסטיני שהיה כלוא בארץ ובאותו זמן הבת שלו נהרגה על ידי חיילים של הצבא ולא נתנו לצאת לה, זה הסיפור שעשה הרבה הד. ומאחורי כל משפט כזה בעצם מסתתר סיפור שלם, כלומר כמה רבדים של כל דבר. בהקשר הזה, זה גם מאוד מעניין אותי לראות את העבודות מוצגות כאן, כי כאן הדימוי הראשוני מאוד ברור, כלומר, הקריאה נעשית מאוד מאוד ברורה ומיידית, אבל אז זה מחדד משהו, נושא גם ביחס לצמחים, שהוא... צמחי הבא. כן. כי כל הצמחים שמוצגים בעבודות האלה היו צמחי בר ארץ ישראלים, מלבד הצמח הזה, שהוא צמח נורווגי, והם כולם צמחים שלחלקם לפחות יש איזושהי משמעות, ללא ספק דם המכבים שיש לו, שהוא מאוד מאוד טעון בתרבות שלנו. ושוב, החיבור הזה של מה שקרה עם הרקמה האדומה שנעשתה על המטפחת הזאת, הוא בשבילי באמת היה משהו שהוא מאוד מעניין מבחינה חשיבתית גם איך הדבר הזה עובד, איך הוא מצליח להתרגם לאנשים אחרים שבכלל מכירים את המקום שלנו ואת התרבות שלנו.